בשבילי זה ממש כמו לפסל. בתהליך היצירתי הזה אני מוציאה את היופי הפנימי ואת המהות האישית והעסקית מהמצולמים. בפרויקטים של סטיילינג ומזון וסטיל לייף, אני לוקחת את הרעיון של הלקוח ומפיחה בו חיים. אני עושה את זה על ידי בחירת אביזרים, צבעים ומרקמים, וממקמת אותם באופן המדויק ביותר עבור החוויה הוויזואלית והרגשית שהלקוח רצה להעביר לצופה.